היי חברים, יום ההולדת שלי, יום ראשון. אתם לא מבינים, אני בשביל תל אביב. עשיתי ציפורניים, ה-19 השפיע עכשיו, אני עשיתי ציפורניים. זה הדבקה מיוחדת, במיוחד לילדות. גם קניתי מגן ממש כזה, של המולדת. ויש לי מגן עכשיו על הטלפון של מזמור לתודה. והורדתי את זה, נדיר. ומחר אני הולכת לקנות סקווישי. יש לי מקומות מטורפים, אני הולכת לעשות לכם ממש עול ענק. עול גדול. תחכו ליום שלי. וביי. זה פרנץ' כזה, מיוחד. ביי.